רבים מכם אני מכיר גם ממבצעים משותפים, גם מעבודה משני הצדדים של המסדרונות במטה הכללי, ומכתב 555 אנשי צוות אוויר היה באמת אירוע מכונן, כאשר קבוצת איכות של אליטה משרתת בפועל, במעשים, לא בדיבורים, קובעת עמדה בנושא עקרוני שנמצא על הפרק, נאשם בפלילים לא יכול לכהן כראש ממשלה בישראל. ועל הדבר הזה אני פשוט רוצה לומר לכם, תבורכו. בישראל מדובר בניסיון הפיכה שלטונית בחסות הקורונה, ותחת צל מתעצם של כלכלי, חברתי ואנושי חסר תקדים. אונס הדמוקרטיה וההפיכה השלטונית היא הכי מסוכנת לישראל ולעתידה, ואני מחזיר אתכם למכתב של 555 אנשי צוות האוויר. הנהגה מושחתת, בראשה אדם מנוסה, לא נטול כישרונות, אבל שאיבד כל רסן או מעצורים בניסיונו להימלט באופן אקטיבי מאימת הדין. העיסוק המרכזי שלו היום הוא השלמת ההפיכה השלטונית ווידוא הריגה של הכנסת, הכפפת הרשות המחוקקת למעשה למבצעת. מי שרוצה דוגמאות זה חוק ההסמכה, דיקטטור הוא מי שיכול להפעיל צווי חירום, ולמעשה נתניהו חותר, מידה מסוימת הגיע למצב הזה היום. זה קורה כבר היום. אז אמרנו, הדבר הראשון הוא הנהגה מושחתת עם מנהיג אפקטיבי וחסר מעצורים, שנמצא במאמץ לרסק את הדמוקרטיה ולהקים פה דמוקטטורה, אני קורא לזה בנוסח הונגריה או פולין, זה משהו שהוא דמוקרטיה נומינלית, אבל באופן מעשי, שלושת הרשויות מוכפפות באופן מוחלט לרשות המבצעת. פתח תקווה שכבר 4 שנים עומדים בהפגנות, בגשרים בכל רחבי הארץ בשבתות האחרונות, בבלפור ב10 הימים האחרונים, בתל אביב, לצערי עדיין לא בבאר שבע ולא בקריית שמונה, ואני מבקש שזה גם זה. מרי אזרחי זה נושא שהוא יכול לעלות. הדבר הבא הוא עידוד צמיחת מנהיגות מהמחאה. אני רואה שם את הסקל ואת אסף אגמון, את משפחת שוורצמן, את ותיקי פתח תקווה, את הקריים מיניסטר וכל החבורה הזאת. אני הייתי שמח לראות מהמחאה הזאת צומחים אנשים חדשים שיחד עם אנשים ותיקים, אולי עם אישה בראש ועם קבוצה של חניכים. רק פונקציית המטרה, כאשר אתה מגיע לכיסא ראש הממשלה בישראל, אתה תגיע רק אחרי שיהיה כל התהליכים שדיברנו עליהם. תוצאה מהתמיכה שלי. מה העמדה שלך לגבי סירוב אזרחי להחלטות ומגבלות פוגעניות של הממשלה, בעצם התחלה של מרי אזרחי? אני נגעתי בזה קודם בדרך אגב, ואני לא רוצה לפרט. אני חושב שבכל זאת שיחה עם 90 איש זה לא בדיוק הפורום לדון במרי אזרחי. הספר של מקס ובר על הכריזמה ובניין המוסדות, ושם יש ניתוח מאוד מעמיק של גבולות הלגיטימיות של שליטים, כולל שליטים אבסולוטיים או דיקטטוריים, ומתי מרי אזרחי קורה, ואפילו אפשר להצדיק אותו. נפילת ביבי תהיה בכל מקרה צעד חשוב מאוד, ולכן צריך להמשיך לחתור אליה בתור יעד מעשי. אנחנו במקרה שלנו צריכים למצוא את הדרך לדבר עם הרוסים, עם המזרחים, עם הפריפריה. צריך להתגבש סביב 4 עקרונות. דמוקרטים זה לא שמאל, זה הגדרה יותר טובה, זה קו מפריד יותר טוב. משום שכאשר הבן אדם אומר לך, מה אתה אומר לו, אני דמוקרט, ומה איתך? אתה לא. ההתנגדות לדמוקרטיה היא, או התמיכה בדמוקרטיה חודרת עמוק מאוד לתוך הימין, כולל בקרב חלק מהכללים שדיברתי עליהם קודם. וצריכים להיות לנו רק 4 עקרונות. ביטחון לפני וקודם לכל דבר אחר. דבר שני, שלמות העם לפני שלמות הארץ. דבר שלישי, מגילת העצמאות היא החוקה דה פקטו של מדינת ישראל. והדבר הרביעי, הישגי המדינה הם הישגים של האזרחים, הם לא של נתניהו.
המחאה הזאת, לפי שיפוטי, מההיכרות שלי עם האנשים האלה, כל התנגשות רק דורכת אותם יותר. ככל שתהיה התנגשות עם המשטרה, זה יעצים. במקום שהצבא יורה על אזרחים, ואצלנו זה גם דברים פחותים מזה, השלטון קורס, זה בדיוק מה שמקס ובר תיאר. ברגע שהאלימות המשטרתית, גם אם היא נראית בעיני המשטרה מוצדקת, גורמת לנזקים בלתי הפיכים לאזרחים, זה רק מעצים את המחאה. הרבה חושבים שהיחיד שביבי בעצם חושש ממנו הוא אתה. מה הסיכוי שתנסה לשחזר את ההצלחה של 99? תשמע, אני לא סובל כידוע מעודף צניעות, אז אני יכול להגיד לך שאובייקטיבית, אם חס וחלילה ביבי נעלם באיזה יום בשבוע הבא בצהריים, ויש אפשרות של הידרדרות עם החזבאללה או עם האיראנים, או עם משבר, והמשבר הכלכלי-חברתי נמשך, צריך לקבל הכרעות לגבי טראמפ, סיפוח, כן, לא. אז באופן אובייקטיבי אני יותר מתאים ויותר בשל מכל בן אדם אחר במדינה לקחת את ההגה. יש לי חבר, היסטוריון, שאמר לי פעם, אהוד, לך יקראו כאשר יצופו גופות בירקון. הוא אומר, אבל אני מבקש להדגיש, לא יצופו גופות של שוהים בלתי חוקיים מהשטחים, לא של ערבים ישראלים, יצופו גופות של יהודים שיהודים הרגו. אני עושה ככל יכולתי, כולל בלסייע לגייס כספים ולהביא לזה שהמחאה הזאת תעברם, ולא ראוי שהם יוציאו כסף שלהם על דגלים ועל שלטים ועל מערכות הגברה וכל מיני דברים כאלה, ואני עוזר להם, אני אמשיך לעזור להם בכל דרך שאני נמצא. תודה לכולכם ולהתראות. ערב טוב לכולם. בשם 555 פטריוטים, אני שמח לברך את כל המשתתפים במפגש הערב. תודה מיוחדת לחברי הפאנל שנענו מיד להזמנה, אמיר השכל, מחאת הבודדים ואין מצב, ישי הדס, קריים מיניסטר, שקמה, ברסלר שוורצמן, הגדלים השחורים, וקוסטה בלק, קומי ישראל. תנחה את הפאנל המכובד, זוכת התואר פורצת הדרך של השנה בתחום התקשורת מטעם דיירקט TV, חברת כבוד ותיקה בפורום 555 פטריוטים, אורלי בר לב.